הסדקים בקואליציה סביב פסקת ההתגברות מתרחבים, הופכים לתהום. המש הבין בנט שאין לו את הרוב במליאה כדי להעביר את החוק בטרומית. הבוקר, השרה שקד כבר שחררה חבל לשותפות הקואליציוניות. אני מציע לשר כחלון שאמר שהוא חושב שבהידברות כן אפשר להצליח, למרות שאני עשיתי כמה חודשים ולא הגעתי לעמק השווה. אני באמת מציעה לשבת ביחד השר לוין והשר כחלון שינסו להביא נוסח מוסכם, בין אם זה לפסקת ההתגברות ובין אם זה לחוק יסוד החקיקה. אני מאמינה שאם שניהם יגיעו לנוסח מוסכם, סיכוי טוב שזה יהיה מוסכם גם עלינו, אז שיקחו את המשימה. ההתקדשות בין כחלון לבנט נמשכה גם במהלך היום. בהיעדר פתרון אחר, אנחנו מצפים מכם להתקדם בחקיקה של פסקת ההתגברות. אנחנו נמשיך לקדם את זה, אנחנו נתעקש על חקיקת החוק, ניתן כמה ימים למצות הסכמות. אמרתי, ואני אומר את זה פעם נוספת, סיעת כולנו היא סיעה חברתית לאומית, לא לאומנית, לאומית. סיעת כולנו לא תאפשר לגופים קיצוניים לגרור את מדינת ישראל לשום פינה. סיעות האופוזיציה הצטרפו גם הן למקלה, חיבקו את כחלון ותקפו את כל היתר. אני רוצה כאן לשבח את שר האוצר משה כחלון, שהודיע שסיעתו תתנגד להצעת החוק של סמוטריץ' בעניין, ואני קורא לכחלון להתנגד גם לכל הצעה אחרת בעניין. למפלגות השמאל הצטרפה גם הפעם נשיאת העליון חיות עם שלל איומים על גורל הדמוקרטיה במידה והחוק יעבור. הרשות השופטת נתונה תחת מתקפה בוטה וחסרת תקדים, אשר מאיימת באופן ממשי על עצמאותה ועל איתלותה. אחד המופעים המדהיגים של המתקפה הזאת הוא ההחלטה שאותה קיבלה אתמול ועדת השרים לענייני חקיקה. השר יריב לוין שוב מתרוצץ בין השותפים לקואליציה, הפעם בין כחלון לבנט, ומחפש פתרון של קסם. לא מן הנמנע שנתניהו, אם שבוע ארצה, יזמן ללשכתו את שניהם, ואם גם מהפגישה הזאת לא יעלה עשן לבן, אז כנראה שהדרך לקלפי תלך ותתקצר.